רוצות לשמוע נס עצום שקרה פה בבלינסון? נס עצום, עצום, עצום. סיפרתי לכם אותו שנה שעברה, נראה אם תזכרו. השבוע קרה? לא, קרה לפני... קרה בשנות ה-80 בערך. סיפור, סיפרה את זה אישה בשם ציפורה בלגובסקי. היום היא גרה במגדל העמק. כי אני סיפרתי את זה כל שנה, אני כל כך נהנה לספר את זה, כי זה סיפור שקרה פה ליד הבית שלנו. היא הייתה אז נערה, שהייתה מחלקת נרות שבת קודש פה במחלקות הפנימיות. כן. עכשיו, היא הייתה אישה בשם אורלי, שהיא הייתה מאושפזת שם תקופות ממושכות. היה לה מחלה איומה, והשיא של המחלה הגיע שאחרי כל הניתוחים, הלסת שלה התאבתה לחלוטין. כאילו, לסת ככה וככה, והיו צריכים לעשות ניתוח להחזיר לה את הלסת למקום. שם ישמור. אז כשהיא שמעה על ה... היא הייתה בקשר טוב עם אורלי הזאת, ציפורה הייתה בקשר עם אורלי. היא שמעה ממנה על הניתוח והמליצה לה לכתוב מכתב לרבי. מכתב לרבי שהיא מבקשת את הברכה לרפואה שלמה. ישבה אורלי... כן, ישבה אורלי, כמו, איך אומרים, חסידה טובה, הקשיבה להצעה שלה ורשמה לכבוד הרבי, כל מיני מכתב שלם, בו היא מבקשת ברכה והכל... כן, והשולחים מכתב. טוב, ואז הרבי קורא את המכתבים, מגיב, זה אמרה לי, אני אקח את המכתב, ואני, זה, היא רצה הביתה, זה היה שבתות של חורף, היא מספרת, ושבתות קצרות, הגיעה ככה ברגע האחרון, שמה את המכתב במגירה, ושכחה ממנו. אחרי שבוע היא מגיעה לבית הרפואה, היא רואה את אורלי מרחוק מדדה אחרי ניתוח, כל הראש שלה חבוש בתחבושת שהיא עשתה את הניתוח לסת, והיא מדדה על כזה כמו שלה עם הכדורי טניס, אז זה שם המסכנה בקושי הולכת, והיא באה אליה, והיא עושה לה, ואז היא לא יכולה לדבר, אז היא כותבת לה, תודה רבה לך. תודה רבה. כן, ששלחה את המכתב. אז היא ישרה, היא אומרת לה, אני ממש, יש לי, אני רוצה להתנצל בפנייך, אני, היא רושמת לה בדף, אני לא מסרתי את המכתב, שכחתי. חזרתי הביתה, שכחתי המכתב, לא שלחתי את המכתב. אז היא מסתכלת עליה ככה, והיא אומרת לה, תביא לי מהר את העת. היא כותבת, לא יכול להיות. הגיע אתמול מברק. מהרבי, שלפני הניתוח, הכוונה, הגיע מברק מהרבי שהוא מברך אותי לרפואה שלמה. היא הייתה בהלם. היא הלכה הביתה. היא אמרה, בוא נראה, אולי אחד האחים שלה שלח את המכתב במקומו, כי זה היה צריך להגיע למזכירות, ושהרבי שלח מכתב חזרה. שום דבר. אף אחד מבני הבית לא ידע. המכתב נמצא שם במגירה. היא אומרת, אני חוויתי נס של הבעל, כמו ברמות של הבעל שם טוב הקדוש, פה בבית הרפואה בלינסון. זאת אומרת, מה רואים? שגם אנשים חושבים שבן אדם לא יכול לכתוב מכתב לרבי, או, כי הוא רחוק מהרבי, כי זה שטויות. ברגע שבן אדם יושב וכותב מכתב לרבי, הרבי מקבל את המכתב שלו. מקבל את המכתב שלו. מה זה? הרי זה הכל דברים רוחניים. זה דברים רוחניים, ויש הרבה, המון המון סיפורים על זה, על אנשים שכתבו לרבי במחשבה אפילו מכתבים, והיו במעשרות ממושכים, והרבי התייחס למה שהם כתבו כשאשר הם נפגשו בו. מנחם מנדל פוטרפס יש סיפור כזה, וכל מיני אנשים שממש הרבי קיבל את המחשבות שלהם, שהם רצו לכתוב לו מכתב בפועל. אז איך אומרים, אם יש איזה צרה, אם יש איזה עניין, או גם סתם, כדאי לכתוב.